עדיין יש את התחום של הלידה, ובתחום של הלידה שמעתי שאנשים סובלות מצירים, כואב להם, השרירים שלהם מתכווצים, וזה יוצר להם כאבים. שוב פעם, למה שאישה תסבול מפעולה טובה? היא מביאה חיים לעולם, למה שהיא תסבול מזה? מה הטבע, מה הוא מרוויח מזה? למה שהיא לא תהנה? אומרים לך שיש נשים שנהנות מחדירה. למה שהיא לא תהנה? התינוק יוצא מאותו פתח, אותו פתח שנהנתה ממנו, הוא יוצא משם תינוק, היא אמורה ליהנות, למה שלא תהנה? ואז הייתי צריך לקחת כל מיני תופעות טבע שגיליתי ולהרכיב מהם תיאוריה. מה התיאוריה אומרת? אתם יודעים שהאדם אוכל, כל הגוף שלו תלוי במה שהוא אוכל. תאכל טוב תהיה בריא, לא תאכל טוב לא תהיה בריא, זה פחות או יותר, כאילו נגיד קראת היתר לתת גם פעילות גופנית, אבל בגדול, תאכל טוב, לעניין של אנרגיה, תאכל טוב, תקבל גוף בריא, לא תאכל טוב, גוף חולה. עוד תופעת טבע שגיליתי, שאנורקסית, זאת אומרת אישה שלא אוכלת מספיק, אוקיי, רזה מדי, חלשה מדי, גוף שלה צנום, יודעים מה יקרה לה? היא לא יכולה להתעבר בתינוק. הגוף שלה כל כך תשוש וחלש, אין לו כוח להשקיע בחיים נוספים. זה מחזק את הטענה שהמזון שאנחנו אוכלים משפיע על הצאצאים שלנו. עד כדי כך שאין לה כוח להביא עוד צאצאים. מה זה הביא אותי להבין? שהיום, מכיוון שכולנו אוכלים אוכל מושחת, יוצא לנו גם תולדות מושחתים, אוקיי? הטבע לא רוצה שנמשיך להשחית אותו. מה, תבינו מה קורה. ברגע שאתה מבשל אוכל, או מוסיף על זה, לא רק מבשל אוכל, לוקח חיה והורג אותה, אתה משחית את הטבע, היי, אתה יודע כמה טבעים יש בפרה? היא צריכה לנשום? חוק. פרה צריכה לנשום. מה זה החוק הזה? בא לידי ביטוי בפרה, הוא טבוע בה. זה נקרא, איך נהיה הטבע? שמשהו מתקיים חוקים. חוק, צריך לעשות משהו, צריך להיות משהו, זה נקרא חוק. אז הפרה צריכה לנשום, צריכה לחשוב, צריכה לראות, צריכה להרגיש, צריכה מלא חוקים, להזדבק, מלא חוקים. כל החוקים האלו, ברגע שאתה הורג את הפרה, היא כבר לא מקיימת אותם. השחת את הטבע. מה, אתה נלחם באלוהים? אלוהים רוצה שיהיה טבע, הוא מראה לך שמש, ממשיכה בגוף שלה להיות שמש. הוא מראה לך אדמה, למרות שהיא במעלות חום אדירות השמש. היא לא מתעדה, היא ממשיכה להיות. האדמה ממשיכה להיות, הצנוע ממשיכים להיות. למה? הוא מראה לך, הטבע רוצה להמשיך להתקיים, אחרת לא יהיה טבע. אז מה אתה משחית את הטבע, לוקח עצים, שורף אותם, לעשות על האש? אחר כך אתה אוכל את זה, מה אתה חושב? אתה משחית את הטבע שלך גם? את משחיתה את הטבע שלך. ואחר כך כשמגיעים מזה ילדים לעולם, מגיעים פגומים. לא יודע פגומים, לא נכון להם להיות כך. קרום בתולין, או אין מספיק מרווח בין הרגליים, אתם יודעים, יש בנות. יש להם מרווח של 4 אצבעות בין הרגליים. הן עומדות עם רגליים צמודות, ואתה רואה מרווח של 4 אצבעות, 5 אצבעות אפילו ראיתי. למה אני אומר לכם את זה? כי יש אפשרות לקבל גוף שמסוגל להוליד. בלי כאבים, בלי לסבול. בטן, אגן, רחב, מרווח בין הרגליים. לא משומן. צינור רחם רחב. אוקיי? זה כל מיני תכונות בלי קרום בתולין. זה תכונות שהן מאפשרות ללדת בלי לסבול. קחו את כל התכונות האלו, תשימו אותם באישה אחת שאוכלת נכון, ההורים שלה אכלו נכון, תקבלו משהו שהוא לא סובל, משהו שהוא נהנה. תקבלו משהו חי, משהו תקין, טבע בריא. עד כאן עניין ראשון. אוקיי, קודם כל שתדעו, קרום בתולין לא צריך להיות. אלה שיש להם קרום בתולין, מה הם יגידו? אני לא בנויה להוליד, תאכלי נכון, תשני את האורח חיים שלך, תתחילי לחיות נכון, הגוף שלך החלים. אני פעם היה לי גוף צר, הייתי נראה כמו שקיף. כתפיים צרות, ככה, צמודות. היום הכתפיים שלי התרחבו, אוקיי? יש לי גוף רחב יותר, הגוף שלי עצמו רחב יותר. למה? בגלל שינוי תזונתי. גם את יכולה לקבל גוף רחב, את יכולה לקבל את כל התכונות, רק צריך לאכול נכון, לחיות נכון, תחלימי, ואז תוכלי לחשוב על להביא עוד ילדים לעולם. זה מה שאני אישית חושב.